אגיד נערב שבס, מטויס מסאי שבס חזק. אומרים מטויס מסאי, אם אתה, מטויס זה להטות את עצמו, להתכופף. מטויס, תתכופף, תטה את עצמך. אם תתכופף, מסאי, תוכל לנסוע את החיים. תתכופף, פעם אחת תשתוק, קשה לך לשתוק, אבל אתה שותק, אבל ככה החיים נוסעים הלאה, מסאי, אז זה נוסע. מטויס, מלשון כפייה, להתכופף, לשבור את עצמו, לשתוק, וככה מסאי תוכל לנסוע הלאה. אומרים שהבן זרוב זכן לברוך נכנס פעם לרכב, אז היה צריך להתכופף לפני שנכנס לרכב. אז אמר לגבי, אתה רואה? כשמתכופפים אפשר לנסוע הלאה. הבן אדם שעונה על כל דבר, תוקע על כל דבר בחזרה, אז זה לא חיים, כל הזמן רבים. מטויס, אם אתה מטה את עצמך, אתה מתכופף, אז אפשר לנסוע, ואז חזק, חזק, נס חזק. האיליג החמלניקר אומר, וידבר מוישה אל רושע מטויס לבני ישראל ליימו. הוא אומר, כשבן אדם רואה שהראש שלו הולך עם הפיתם למטה, הוא היה למעלה והתחיל לרדת למטה, לא עלינו. אל רושע מטויס, כשהראש מתחיל ללכת למטה, לבני ישראל ליימו, שתגיד בפה אז, שזה הדובר שציבה השם, זה הקדוש ברוך הוא ציבה את זה, זה לא סיבה הזאת, לא סיבה הזאת. לימו, תגיד בפה, זה הדובר שציבה השם, הקדוש ברוך הוא ציבה את זה. ותשנן את זה. ואם הקדוש ברוך הוא ציבה את זה, אז כאן הטובה שלי. מבטיח על זה החמלניקר, מסיים על זה. וכאשר יעשה כן, אם הוא יעשה ככה, אני מבטיחו שיעלה על בומסי הצלוחים מרצה השם. אני מבטיח לו שאז הוא יצליח. מבטיח לו, הבטחה של החמלניקר, שאם הוא יגיד, זה הדובר שטיבה השם, אני מבטיחו שיעלה אלבום שעד סלוחים לרצה שם. וכוי אוי ומאס, היה הרב בלוך, הראש ישיבה של טלץ, וכשהוא הקים את הישיבה טלץ בקליבלנד, אז בחניקה סבייס, הוא אמר את הוורט הזה, וזה היה על הרקע, שהוא, הרב בלוך היה קודם בטלץ, גר בטלץ בליטה, והוא היה צריך לברוח משם. למה? כי הוא עשו פעם הפגנה נגד יהודי שפתח את החנות בשבת, והרב בלוך נתן לו אז סתירה באמצע הפגנה, וזה שפתח את החנות הוא נהיה אחר כך ראש העיר שם. והיות שהוא נהיה ראש העיר, אמרו לרב בלוך, תברח מכאן משהו יותר מהר, כי השם ישמור מה שהוא יעשה לך. אז הוא היה צריך לקום ולברוח לארצות הברית. ואת הבית הוא לא יכל להעביר, את הבית עם הילדים לא יכל להעביר, והם נשארו בליטה. והיה לו מאוד קשה, רחוק מהבית שנים, רחוק מהילדים, לבד, הוא לא ידע למה הקדוש ברוך הוא עשה לו את זה. אבל אחר כך נודע לו, עבר שנתיים, וכל טלץ נשרף על ידי הנאצים במחשמום, גם הבית שלו ועל הילדים, כולם נשרפו שם. אז הוא ראה שהוא רק ניצל מזה, הוא רק ניצל מזה על ידי שהוא ברח. ואז כשהוא עשה, הוא הקים ישיבת טלץ בקליבלנד, וכשהוא הקים את הישיבה, הוא אמר בחניק סבייס את התוירה הזה, שכתוב הרי בפסוק ידוע מה שהיה אבס דוביד ויוינסן, היו שתי אוהבים הכי גדולים. יוינסן היה בן של שוי למלך, אבל שוי למלך רדף את דוביד, הוא רצה להרוג אותו. ודוביד המלך היה צריך סימן אם הוא יכול לחזור הביתה, אם שוי למלך כבר נרגע, הוא יכול לחזור הביתה, או שמסוכן שלא יחזור כשוי רוצה להרוג אותו. אז יוינסן היה בן של שוי למלך, אז הם סיכמו ביניהם שאני אעשה סימן, אני אעלה לאבא, ואני אדבר איתו, ואני אראה אם הוא כועס עליך עדיין או שהוא נרגע, ואיך אני אעשה לך את הסימן. הרי אסור לראות איך שאני מדבר איתך. אז אני אעשה סימן, אני אעמוד עם נער, נער זה בחור, אם אני אזרוק חיצים, ואם אני, הנער יהיה רחוק ממני, הבחור יהיה רחוק ממני, אם אני אגיד לבחור שהחיצים הם קרובים אליי יותר ממך, ככה אני אגיד לבחור, אז זה סימן שאבא נרגע ואתה יכול לחזור הביתה. אבל אם אני אגיד לנער שהחיצים יותר קרובים אליך, אז זה סימן שאתה צריך לברוח, שאבא כועס,
כתוב בפסוק, אם כל יום על הנער, אם אני אגיד לנער החיצי ממחו ועיינו, אז זה סימן שאתה יכול לחזור, יכול לחזור, כשהוא אל המלך נרגע. אבל אם אני אגיד החיצי ממחו ועולו, שהחיצים קרובים אליך יותר לנער, אז לייך כשלוחך הוא השם. שאל הרב בלוך, על פי דקדוק היה צריך להיות כתוב, אם החיצים ממך והלאה, ברח כשאול מבקש להורגך. למה כתוב לך כשלחך השם? היה צריך להיות כתוב ברח כשאול מבקש להורגך. אמר הרב לוח שכאן כתוב יסוד גדול, כשבנאדם בורח מסויני, צריך לברוח מסויני, אז שידע הוא לא בורח בגלל הסויני, אלא הכל זה מלמעלה, והוא בורח כי הקדוש ברוך הוא רוצה שתגיע לשם. הוא לא בורח מהסויני, אלא כי הקדוש ברוך הוא רוצה שתקים ישיבת טלס בקליבלנד, הקדוש ברוך הוא רוצה שתנצל. זה לא ברח כשאול מבקש להורגך, אלא זה לך כשלוחך הוא השם, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שתגיע לשם. כי הקדוש ברוך הוא רצה, יש לך איזו שליחות במקום ההוא להקים את ישיבת טלס בקליבלנד. לימו, בכל מצב לימו להגיד, זה הדובר שציבו השם, חזק חזק מניס חזק, הפרי לך שבס.